ערב טוב לכולם, יום חמישי, ארבעי בינואר. אז היום לא היה לנו יותר מדי גלים, הים של עד 20 בהתקפות, אבל מחר הים במגמת עלייה, צפויים לנו גלים של 20-30, בעיקר בשעות הבוקר היותר מאוחרות, גלים בזמן של 7 שניות, ובשעות הצהריים והערב כבר יגיע להתקפות של 40, ואני שואל אתכם באיזה חוף להגיע לצלם. האפשרויות הן 1. הילטון, 2. דרומי, 3. מערבי, 4. ראשון לציון, 5. בת ים. או חופים אחרים שתרשמו לי בתגובות. אפשר ללחוץ על כפתור הלוי עם הדולר בתגובות כדי שהתגובה שלכם תקבל יותר משקל והתייחסות. אז אני ממתין לתגובות שלכם. אם הקונספט הזה של הסרטונים יצליח, אז נעשה את זה יותר. כל ערב סיכום היום ותחזית למחר עם אפשרות שלכם לתגובות, איפה אתם רוצים שאגיע לצלם. עד כאן הסרטון, חברים, שיהיה לכולם ערב טוב.